מישהו התקשר לנו חדש? מה, היה פיצוץ חבל על הזמן? כן? היה פיצוץ? כן. שי, לקחת לך את הקוביה לאיזה שעה? טוב, בהצלחה. תראה, הוא רץ שם לראות. מה זה היסטרי? איפה נדב? שיבש. עוד פיצוץ. מה זה? מה יש להם שם? מכוניות מתפוצצות. נראה לי כדאי שנברח גם. אחרי זה פגז. לא, זה, אם יש שם באמת מכוניות מתפוצצות, מה? ככה זה נשמע. וואו, איזה יופי. תראה את האנשים קופצים. סגור. רגע, בוא נעלה לגג, בוא'נה, וואי, איזה חיבוקים. וואלה, איזה פיצוצים. זה מסכן את הבניין שלהם שם. לא, טוב, זה ממש כאילו אנחנו לא מתפנים מפה, אנשים. כן. וואי. מה הסיכוי שעכשיו יש את אנחנו לא הסכסוך נתפנה, הזה? אבל שנייה, הולך להיות פה שמח. שעושים את זה פעמיים ביום. הבניין ההוא בטוח. אגב, הנה, חוויות בכיוון. נו, בטח שכן. הגיע הזמן, לא? אדם, נראה לי אני נכנס שם לכוך. אנחנו נפתח את זה? נעשה שותף? נדל"ן. מה שכן, אני מציע לכם באמת לסגור את החלון, כי יהיה פה מסריח. כן, בוא נשמע. תנעל. אבל אז רואים פחות טוב. בסדר. אנשים רצים שם. כמה עשן. וואו. הם עובדים על הגג כאילו... דרך אגב, עכשיו אתם תבוא אליי. יודעים שבבניין שבכניסה פה, באזור תעשה גם היה שריפה לפני איזה שבוע. כן, של הבריכה. של הבריכה. בום, עוד אחד. תן לו, בום. מה נתפוצץ מה שם? הולך שם? מה זה? ככה מכוניות מתפוצצות. מה פתאום? כן, זה נשמע כמו משהו... זה מנסה יש לו צבא? אמרתי, כן, אנשים אנשים, נמוכים, זה לא הוגן. זה לא המחקר של והעקב של 10 מיצובישי סנטימטר. בכלל. לא, מיצובישי זה פה. נכון, זה לא, זה אחרי, זה לא. זה הבניין אחרי מציבושי, כן. כן, זה... אבל הוא נצטרך אתה מפסיד את כל העניין עם ה-SMS. עוז, אתה מפסיד, עוז. זה מתחיל לברוח, זהו, זה כבר מתחיל להפחיד. יואו, מיצובישי, תראה. מה? איפה? לא, הכיוון של הרוח. אבל זה בזנב של המחסן. אוי, בוא נעשה ראית מסכנים. חלק מיצובישי? כל המחסן. תראה, זה הגיע לגג כמעט. מה זה היה? זה היה צמיג? זה היה צמיג. לא יודע מה זה היה. שתבין, כל המחסן הזה זה מכוניות של מיצובישי. זה זה הבניין ליד. זה הזנב שלו. כן. זה המחסן של מיצובישי. ו? לא יודע מה מתפוצץ ככה. לא, אתה מפסיד. יש פה את ה... איך זה נקרא? של מיצובישי, המחסן של מיצובישי. יואו, איזה מסכנים הם. במרחק של איזה יש ביטוח. קורא פה משהו. וחלקים של מכוניות. קורא פה משהו. שמעת? עפים באוויר. אפריל אחי, אני אשלח לך תמונה עוד 10 שניות, תראה מה זה אפריל, הלהבות מגיעות לפה, זהו, מפנים אותנו, אתה שומע את זה? אני בטוח שמפנים אותנו. אני בטוח שמפנים אותנו. יש פה... אני שולח לך תמונה עוד רגע. בום, שמעת? אייל, על מה אתה מדבר, אייל? תסתכל לגלגל, יואו. פאק, מה זה? זה היה יואו, אני אומר לך, גלגל זה 500 מטר באוויר, 300 מטר. אני לא ראיתי גלגל. לא, זה מה שאני שומע, זה לא איזה ציפור. איזה ציפור? חלקים עפים זה הגיע לגג, תראה. איזה גג? הנה, החלק של המכונית על הגג. איפה? וואי, זה הגיע לפה, ראית? בואי, זה פוגע בעמוד חשמל עכשיו. חבר'ה, מוני. יואו! אתם רואים? זה כבר פוגע בעמודי חשמל, זהו. מוני, בוא נתפנה. זה כבר פוגע בחוטי חשמל. באמא שלי, אני אומר לך, יש פה קטעים. יש לך וידאו בטלפון? אני מצלם כבר שעה אני בווידאו. מתקשר אליך, ביי. רגע, לא, בוא הנה. אנחנו הכתבים מהשטח. תהיו מסוגלים להתפנות מהר. כן, אנחנו מזה. אדם, מקליף צבע, אדם. תראה, הוא מציל את הלפטופ, אבל זה יפה. אדם, אנחנו במרחק בטוח. יאללה, אני לא בטוח. תראה את המונגו שם הולך כמו זה. לא, אנחנו איזה... בוא לא, עכשיו היה פיצוץ חזק. פיצוץ חזק. שעפו דברים, מה זה מגניב. אבל מעניין מה זה, זה תגידו, לא מכוניות. למה המכבי אש לא מגיעים? מגיע?
לא, אחי, לא עובד לך וידאו. הם לא יכולים לקרוא לעשות כלום. לא. אבל זה לא מכוניות, אין מצב. אין מצב. אתה לא נשבע לך שאני לא עובד. אני שולח לך תמונה עכשיו. אוי, יש להם עוד שנייה, בקר, ביי. יש להם גז של בלוני בוא'נה, גז. תראה את המפגרים האלה, תראה אותם על הגג. תראה אותם, תראה אותו. לא, זה בסדר. יש שם בן אדם על הגג, הוא מפגר. יאללה, נו, בהמה, תפסיק. הכל בסדר. האמת שכן, חלקים, תראה איזה חלק עף לבניין ההוא, זה היה נוחת יש עליו. לו יותר מזל משכל. כבר זהו, נגמרו הפיצוצים. איפה, נגמרו המכוניות. אני לא בטוח, עכשיו זה מגיע שם להתחלה של המחסן. אתה לא, אל תהיה בטוח. אחי, יש לי חבר עובד ב-HP. עכשיו מתקשר אליי. וואו. מה יכול להיות? מה... בוא'נה, תראה מה זה. איזה מסכנים. שמע, היה בהתחלה פיצוץ, וקמתי לראות, לא ראיתי כלום. עוז הוא הראשון שראה. אחרי השנייה, עוז הוא הראשון ששם לב. הראשון שהבין את גודל השריפה. הנה, מפנים אותם. כן, צריך להתפנות. יאללה. חבר'ה, תיקחו את הדברים שלכם, למקרה שלא נוכל לחזור. בוא'נה, שגיא.